אפשר? כן. איך היה לך אימון, רועי? מאוד נהניתי, זה דבר ראשון. למה? מה זאת אומרת נהנית? כאילו ממה? יש לי באימונים, כזה אימונים שאתה יוצא כזה מותש, ויש אימונים שאתה יוצא מחוייך, מסופק כזה, וגם תוך כדי, אתה רואה שהם מבינים גם את ההיגיון שעומד מאחורי זה, וגם הם מבינים את הדרישה ומיישמים אותם הלכה למעשה, אתה רואה את המהלכים. זה אימון רגיל שלכם או משהו שונה בגלל שבאים לבחון אותך? מבחינת התכנים והשילוב של הטקטי... לא עניין אותי התכנים, זאת אומרת, התפקוד שלהם. התפקוד שלהם, כן. זה תמידי ככה? במהלך שגרה רגילה, אני נותן להם יותר יד חופשית בצחוקים ובאנרגיות כלילות כאלה. הם חבורה שהם מגיל אפס ביחד, הם כאילו, הם חבורה כאילו אחרי בית ספר עם חברים גם, זה חלק מהמועדון פה. אז כן, האווירה קצת הייתה יותר מכבדת, לא מכבדת, מכובדת כאילו לסיטואציה גם כי נמצאת פה, אבל מבחינת התפקוד באימון זה הקצב, ומבחינת הדרישות זה הדרישות. טיפה לפחות... השגת את מטרות האימון שלך? אני מרגיש מאוד שכן, גם הכיוונון באמצע שעשינו ועזר יותר לסגור את מעגל המשחק בעיקרי 2, הרגשתי גם שזה נותן ערך מוסף, ומכניס עוד גם קצב קצת. ניגע בזה. מה לדעתך עבד טוב באימון? לפי דעתי החלק של העיקרי 1 עבד הכי טוב, כי זה היה בשטחים קטנים והיה קל ליישם את זה. אחרי זה ששילבנו את זה עם העיקרי 2 עם הטקטי, הרגשתי שהם כן מבינים. ובוא נגיד אפילו שהופתעתי קצת מהמסכם, שהם חתרו כל הזמן לאגף וריווחו ותמיד חיפשו פתרונות מי עוקף את מי. חד משמעית היה מובהק שהם הבינו את האלמנט ומה לנסות לייצר. אם היינו צריכים לעשות את האימון שוב פעם, היית עושה אותו דבר? הייתי עושה הכל אותו דבר, חוץ ממה שנגענו בו בעיקרי 2 שאני הייתי מוסיף לו עוד אלמנט, בין אם זה מסירה דרך, כאילו של קשר אמצע ראשון לפתור מסירה ראשונה דרך שחקן, או לרדת לאיזה רונדו קטן כמו שציינת, ואז זה מתפתח לתבנית. אבל גם מה שעשינו ושינינו באמצע, שמחתי שהוספנו את זה, כי זה כאילו הוסיף גם עוד אלמנט של המשחק הגנה, וזה עבד קצת על מיקומים, קצת על כדור ארוך ואיך מגיבים. אוקיי, בוא נעבור קצת מבחינתי מה שאני ראיתי מבחוץ. מבחינת החימום, אתה שולט, זה זרם, אולי דבר שאתה יודע, המעבר היה מהיר בפעולות. זאת אומרת, מה טוב לא הפרעת להם. זאת אומרת, נתת לזה לזרום, לא עצרת, לפעמים אנחנו באים ועוצרים ואז אנחנו מפספסים לשמוע שאנחנו באים, התנועתיות שאנחנו מחפשים, שיהיה איזשהו רצף. אז כל הזמן זה זרם, תוך כדי פעילות דיברת, לא הייתה עצירה, כל הזמן הייתה תנועה, רק המעבר כאילו להספיק את כל התרגילים כביכול. לא צריך. קצת לזה כמה דקות, זאת אומרת, אי אפשר לעשות, אוקיי, סיבובי ידיים, הוא עוד לא עושה אחד, כבר אומרים לו הרמת ברכיים. כן. זה הרעיון, כאילו בקטע, חשבתי בגלל שהם בקבוצות קטנות, אז הם הספיקו כל אחד איזה 3-4 פעמים. אתה צריך להרגיש את זה. עכשיו, בחלק המכין, וזה היה לאורך כל האימון, בחשיבה שלך של החלוקה של השחקנים. עכשיו זה קבוצה שאתה שלך, ואתה מכיר אותה, וכל פעם אתה לא נתקעת, אתה אומנם זרמת, אתה זכרת, אבל קטע של החלוקה לקבוצות, החלוקה של הגופיות, דברים כאלו צריך להיות כתוב. זאת אומרת, זה קטע שעם דף, ואתה יודע שחולצה צהובה, איציק, יוסי, דוד, זה הכי קל אני אגיד לך מה הקטע פה, כל אחד פה יש לו איזה 3 תפקידים, בין אם זה חולש על מגן, כן, אבל אתה בבית, כל פעם אני משנה אותה. אין בעיה, בבית שאתה מתכנן את האימון שלך, אז אתה יודע מי אתה רוצה עכשיו באימון שיהיה ככה וככה, אין בעיה, תשנה, אבל אתה ראית גם נגיד בסוף המשחק, זאת אומרת, אתה רוצה עכשיו בחלק מסיים, שיהיה לך מסודר, המעבר זה נראה יותר מקצועי, מקצועני ויותר סדר, מבחינה גם ככה אנחנו מוגבלים בזמן.
אני אגע בנקודות הפחות טובות, זאת אומרת, היה חסר לי קצת דגשים, כי במכין אנחנו נותנים גם דגשים לקטע של הטכניקה, זאת אומרת, הפסים, היה חסר לי קצת הנושא הזה, כאילו הפס, התרכזת בתיקון של הדברים האחרים, הפתיחה של הזווית לא כל הזמן, אבל בסוף הגעת בזה, לפס כמעט ולא התייחסת. אוקיי, זה כזה, הטכניקה זה גם הפס, זה חלק מזה. עוד דבר, בסוף הכנסת את זה, אני אקח את הנקודות הטובות, ההסבר היה טוב, הסבר קצר, דיברת במושגים של השחקנים, מספר 6, מוסר לזה, זאת אומרת שכבר אתה מכניס אותם בהוויה הזאת של התפקידים במגרש, הייתה התפתחות לתרגיל, הדגשים שלך היו טובים, זאת אומרת, דגש של המאמן, מה לעשות, מה אתה רוצה, לבצע את הפתיחה של הגוף, הדברים האלו, התגרת אותם תוך כדי הפעילות, מאוד יפה, בסוף הוספת את האחד על אחד, זה כזה, אתה יודע, הוא מאוד חלש עדי הזה, אבל זה רק לתחושה, כאילו בליווי שלו. אם אני אעבור לעיקרי אחד, שוב פעם דיברתי על החלוקה שלפני, לי בעיקרי אחד קצת צרם, שאחרי זה, זאת אומרת, זה פחות חיבר אותנו, אומנם זה כן, אנחנו מדברים על צוות 2 על 1, והיה פה 2 על 2, והיה 3 על 2, ואחרי זה בעיקרי 2 כל הזמן ניסית לתרגל שזה יעבוד דרך הצד. ובמיקום שלו במגרש, למעשה זה לא בצד. זאת אומרת, זה אמצע, היו פעולות של 2 על 1, לא שזה לא משרת את המטרה, אבל לי קצת זה צרם הרצף הזה, המתודוליקה הזאת שאחד מלווה את השני, בשטחים שאנחנו מדברים עליהם. מאוד חשוב הנושא של השטחים, איפה אנחנו מבצעים את הפעולות, ומי מבצע את הפעולות שם. אוקיי, זה נקודה, התרגיל היה טוב, זאת אומרת, הם גם יישמו אותו טוב, זאת אומרת, היה 2 על 1, היו פעולות טובות, היה קטע של, הקטע הלימודי שלך, זאת אומרת, ליווית אותם, ועודדת אותם ליצור את ה2 על 1, ודיברת על העקיפה, ועצרת כדי להראות להם. עוד נקודה שהיה מהלך מעולה, שהייתה עקיפה שחובה לעצור, ועקיפה כזאת, כאילו, תעצור ותראו למה התכוון המשורר, כי אתה מלווה את האימון שלך בצורה לימודית, וזה חלק מזה, לא רק הערות לתיקון, יש לנו הרבה פעמים בדרך, שיותר קל להראות את הדברים הטובים, מתוכם עצמם. לי קצת עוד פעם, היה חסר הנושא הזה של הערות לשחקני ההגנה. זאת אומרת, התרכזת יותר בשחקני ההתקפה, מן הסתם, גם בגלל הנושא. כמה הערות גם לשחקני ההגנה, בייחוד שזה 2, הציוות שלהם מבחינת ה2, שאחד יוצא ואחד סוגר באלכסון. בעיקרי 2, קצת לי, בהתחלה לא היה ברור, זאת אומרת, מי מבצע את הפעולות באגף. אחרי זה שאלתי אותך, זה כן אמרת שאתה רוצה שהשחקנים באגף יקבל למעשה בסופו של דבר מי שקיבל את הכדור, זה הכנף. רצית שהקשר יעשה לו עקיפה, אם זה משרת אותך במשחקים שלך, סבבה, ואתה רוצה לתרגל את זה ולהטמיע את זה, זה בסדר. נתת דגשים, דיברת על הנושא הזה, זאת אומרת, אתה פתחת את המגרש בעיקרי 2, חיברת את כל הקבוצה, נכנסת לנושא הטקטי מבחינת המידה של השחקנים, מבחינת אופי השחקנים, מי עושה מה, מי מתחיל. הערה רק שדיברנו להתחיל את הפעולה או מהשוער או באיזה 2 על 1, שזה יהיה יותר ברור. כן עודדת אותם כל הזמן ללכת לצדדים, לחפש את הפעולות, והם חיפשו. זאת אומרת, וגם כשהיה צפוף במקום אחד, הם חיפשו לעשות את הפעולה בצד השני. בסך הכל זה היה בסדר גמור. נוצרו כמה פעמים 3 על 2, רק תן כמה דגשים שם, כאילו מי עושה את ה3 על 2, כשאתה מייצר באגף את ה3 על 2, כמעט לא נתת לזה, במה, כי זה נוצר. זאת אומרת, גם תדגיש שהם ידעו,
קורה לנו הרבה פעמים שאנחנו 3 נגד 2, לא רק 2 על 1 באגף, אנחנו יכולים לייצר גם 3 נגד 2, וזה קרה, תן לזה גם דגש. בחלק המסיים, שוב פעם, זה רק הקטע של הגופיות, כי זה ילך יותר קל, אבל כן הם יישמו, זאת אומרת, אתה נקודה, הקטע של עמדת המאמן במגרש, אתה יושב להם באמצע וזה קצת עושה להם סחרחורת ולך, כי אתה צריך להסתובב כמו מטוטלת, תעשה זום אאוט, תיכנס, זום אין, זום אאוט, תעשה את הכניסה הזאת ויציאה, אל תתקע באמצע, אתה מפספס שאתה לא רואה, בסך הכל הם גם, זאת אומרת, נתת להם את הדגשים, כן מה לעשות, מה אתה רוצה, שיחפשו את היתרון מספרים, והם כל הזמן חשבו על זה, לאורך כל האימון. יאמר לזכותך ולזכותם, שלאורך כל האימון הם חיפשו את הפעולות, מה שמדברים עליהם, מה שדיברת עליהם, זאת אומרת, לכל החלקים, בייחוד העיקרי 2 והחלק המסיים, אוקיי, הם חיפשו לרוץ לצדדים כדי ליצור את הריווח, את העקיפות שם במקומות האלו. בסך הכל מאוד יסודי, מאוד, מאוד לימודי, האימון היה לימודי. אני חושב שהתרגילים בסופו של דבר, אמרתי למעט קצת העיקרי אחד, התאימו לנושא, רואים שאתה מחובר אליהם, שאתה זורם איתם. אני חושב שאתה נהנה כמו שהם נהנים. מבחינתי האימון טוב. שיהיה בהצלחה. איזה כיף, איזה כיף. סגור את זה.